טוב, הנה, מיניתי את הבייס שלי, אחרי זה יש עוד בייס. יש עוד בייס. כלום. נראה מה יצא. יש לי את הלאקי בלוק הכי מטורף בעולם. אם יוצא לי את הדבר הכי טוב. תסתכלו, רגע, אני אראה לכם אחר כך. קודם אני פותח את אלה. הוא מבצבץ. כלום. כלום מה זה? אם יוצא פה את הבית, באמת זה 2 ביליון. בית. אני אחרי זה אגיד לכם כמה זה. זה מטורף. אחרי שיצא לי עכשיו זה מטורף. אומייגאד. יש אחרי זה עוד משתמש. לא יש קומבינציונס. לא. בית אולי. לא. טוב, אני במלא מאוד משתמש וחוזר.